גייס, תקשיב לי רגע, ואל תעצור אותי, בסדר? אני לא מתכוונת להתנהג כמו בוגרת. אני לא בוגרת, אני בת 17. ואני אוהבת אותך ואתה אוהב אותי, אוקיי? תגיד לי שאתה מחזיק לי... טיילור מלקו, שחקנית קולנוע. הרגשתי את זה. הרגשתי את זה כשנשקת אותי, והרגשתי את זה במלון, והרגשתי את זה... די, אל תקטע אותי. אם צירוף המילים הזה נשמע לכם מעט מוזר, אתם לא לבד. אמרת שתיתן לי לדבר, נכון? אז תיתן לי לדבר. אז זהו, משחק? משחק. כן. אני חושבת שזה תמיד היה שם. פשוט ידעתי שאני צריכה לגדול בשביל הדבר הזה, ואני צריכה כן לצבור ניסיון בשביל הדבר הזה. עכשיו אני חושבת שזה הזמן המדויק. אוי, איזה מסריח זה, אלוהים! תמיד זוכרים אותי מהרשת, אבל אני בכלל התחלתי גם עוד מערוץ הילדים. זאת אומרת, התחלתי מטלוויזיה, ואז ברשת זה מאוד מאוד התפוצץ, אז זוכרים את זה משם. אף פעם לא נתנו לי חותמת של כאילו פאק, את מוכשרת. גם אחת מכוכבות הרשת הגדולות בישראל צריכה, כך מסתבר, את ההכרה הממסדית. אני ארצה שיגידו איזה שחקנית ואיזה שואו הם נתנו ואיך הם קוראים את התחת. ווואלה, ראיתי שבארץ מאוד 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 מעריכה את השחקנית. מאוד. ואני מאחלת לעצמי שגם אחרי כמה וכמה וכמה תפקידים, גם את כזה יגיע. מלקוב, אוטוטו בת 20, היא יותר מכל כוכבת אחרת, הפרצוף של דור האינסטגרם בישראל. היא כבשה את עולם הילדים. טיילור מצא את המפתח ואת התיבה, בואו נראה שהיא תפתח את התיבה. האם זאת התיבה הנכונה? מדורי הרכילות בזוגיות נוצצת ושנויה במחלוקת עם כוכב רשת נוסף, בן זיני, וכל זה עוד לפני גיל 18. תקשיב, תמיד תסתכל מהחלון לפני שאתה יוצא, ואם הם על הברזלים תצא מאחורה. סבבה? תודה. את טבילת האש הקולנועית הראשונה שלה היא עושה עכשיו בסרט החדש אל תחכי לי לצידו של עומר חזן, המבוסס על סיפור אמיתי שבמרכזו התבגרות בשכונת מצוקה. הכי לא סרט לילדים, הכי רחוק מהתדמית הסחרינית שטיפחה עד היום. קוראים לי עדן. אני מתן. סרט שיצא לי עכשיו ושיחקתי שם דמות שכאילו היא הכי... וואו, היא גם נהנסת והיא גם בת יחידה וגם אבא שלה הוא חצי דיסלקט וכאילו כל כך הרבה דברים שהיא חובה ועוברת, ממש. וזה היה התפקיד הראשון אי פעם שעשיתי בחיים שלי ואמרתי איך אני מכניסה את עצמי לנעליים כאלה גדולות וזה מישהי שבאמת חוותה את הסיפור הזה, כאילו יש לך כל כך הרבה על הכתפיים שאת צריכה להביא מישהי שחוותה את זה באמת. גם לי היה טוב בפנימיה, אבל אז אמא שלי נפטרה ואבא שלי היה אבוד, ממש. ואז חזרנו לפה. שאלו אותי אם היה הרבה צחוקים על הסט. אני אומרת להם, איך אני יכולה לצחוק שיש לי פה אלף איפורים של מכות ואני צריכה לבכות את חיי על זה שנאנסתי לפני שנייה בפרדס? אין צחוקים על הסט, אתה כאילו שעה עם עצמך ואתה מכניס את עצמך לתוך הסיטואציה ואתה בוכה עם עצמך עד שאתה מביא את זה הכי מדויק שיש. אין דרך לזייף את זה. הביקורות הראשונות לסרט של טיילור מפרגנות מאוד. אני עדיין עמום ונפעם מהסרט הישראלי החדש אל תחכי לי שצפיתי בו אמש. זו דרמת פשע חברתית נוקבת על בנאליות של הרוע, הקלות הבלתי נסבלת של הניכור החברתי, המצוקה והאבדון. גם שרת החינוך הצטרפה וכתבה כי מדובר בסרט חשוב מאוד לבני נוער. איה, די! אני אהרוג אותה, עזבו! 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 וכמו בעלילה, גם בחיים הפרטיים של טיילור, מתחת לחזות הנוצצת ול750,000 העוקבים שלה, נמצא סיפור כואב של תא משפחתי מתפורר ושל זוג הורים שמרוב שרצו לחבק, כמעט וחנקו את הילדה שלהם. ההורים שלי זה החיים שלי, אבל יש לי איזושהי נקודת תורפה... וואי, אני רק חשבתי, זה עולה לי דמעות. יש לי איזושהי... אבל מי חשבתי? על אבא. זה אפילו משהו שבחינו דיברתי איתו עליו. זה לא משהו כאילו שצף בינינו כשאנחנו מדברים. אני הבת היחידה שלו. תמיד נקראתי בין אבא לאמא. הרי כל הגירושים שלהם היה שאמא שלי רצתה שנחזור לאמריקה, ואבא שלי רצה שאני אשאר פה. ואני יודעת כמה הוא נלחם. כאילו שניהם היו במלחמה מטורפת, אבל בסופו של דבר נשארתי בארץ, וזה בזכותו.
סיפור הגירושים של דבי וג'קי מלקוב הלך והתלכלך בבתי המשפט, עד לרגע בו שני הצדדים הציגו הקלטות של טיילור, אז בת 8 בלבד, כדי להוכיח את רצונה בקרב המשמורת. בתור ילדה להורים גרושים, את תמיד חושבת שמה שאת אומרת היא אפיל על הצד השני, וזה מה שהיה לי כל החיים בתור ילדה. שמה שאני אומרת, אחרי זה אומרים את זה בבית משפט, אבל זה מעליב את אמא שלי. ואז אני אומרת משהו לטובת אמא שלי, אבל זה מעליב את אבא שלי. ואז היו מקליטים אותי, ובאים ואומרים את זה, ואז אומרים, למה אמרת את המשפט הזה? ובגלל זה, כשהכרתי פתאום את בן, כאילו, עזבתי את הבית בגיל 15. פתאום גרתי עם בן בגיל 15. ולהורים שלי היה סופר קשה לקבל את זה, והבנתי, אבל זה היה הפעם הראשונה שהפסקתי לחשוב על ההורים שלי ועל הגירושים שלהם ועל בית המשפט, ואמרתי, עכשיו זה לעצמי ולנפש שלי, כי ראיתי בית אחד, משפחה אחת, מרוקאית, גדולה, כאילו זה היה הפעם הראשונה שהגעתי אליהם, וישר הגעתי לעלייה של 40 איש במשפחה, וזה עשה לי שקט נפשי, ואת השלווה הכי גדולה שקיבלתי בחיים שלי. אתה יודע, גירושין זה מה שעושה מאוד מאוד סטרס וטראומה, ומאז, מה שאני מאחלת לעצמי, שכל החיים לא יעלה בדעתי להתגרש. שלא משנה מה אני אעשה, הכל, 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 בשביל הנישואים שלי, בשביל הילדים שלי, שהדבר הזה לא יקרה. אחרי הפרידה המתוקשרת מבן זיני, בשנתיים האחרונות היא מנהלת זוגיות מתוקשרת לא פחות עם הזמר לירן דנינו. איך שראינו את השני ואמרנו שלום וזה, אמרנו, איך את אחרי הפרידה? אתה אחרי הפרידה, כאילו שנינו ניזונים מתוך כותרות ומתקשורת. שמעתי עליו בתור כאילו לירן דנינו, אוקיי, הזמר הרוקיסט הזה, היה כאילו אז עם נטל חמיסטר וזה, וחברות, והיו לו כמה וכמה בנות זוג. אמרתי, טוב, זוג, בתל אביב, יוצא, נהנה מהחיים. וזה היה מבחינתי הלם, כי אני הכי חשבתי והכרתי אותו כמשהו אחר. שתגיד איפה הנכדים שלי? שתגיד איפה הנכדים שלי? הנה אותי! הלו, מאמו. אוי, מה קורה? נכון שלא באת בידיים ריקות ובאת לי אוכל? כשאת מבקשת אני יכולה לסרב לך. טיילור ואימא דבי שומרות על קשר קרוב למרות משקעי העבר. אני יכולה להגיד לך שבשבילי לראות היום את ההורים שלי באותו פריים וביחד באותו אירוע, זה וואו. כאילו, זה משהו שמבחינתי כילדה בחיים לא קרה. בת מצווה, היא עשתה לי בת מצווה אירוע בנפרד. נגיד עכשיו בפרימיירה זה שהם באו ביחד, או בימי צילום שפתאום הם מגיעים ביחד וכבר אין להם בעיה לדבר. היה ממש תקופה שהם לא דיברו. כאילו, הכל היה דרכי. אני אף פעם לא התכוונתי לנתק אותה מאבא שלה. אני בואי שאני בסיימים, הסיפור המשפחתי הכואב של מלקוב הביא אותה למה שניתן לכנות התבגרות מואצת, אישית ומקצועית. מתי בכל זאת ילדה בת 20? אני חושבת שעכשיו אני מאוד מרגישה את זה בתקופה של הצבא. כאילו זה באמת הסביבת חיים שלי שיש אנשים בגילי וכולם שווים ועל מדים ומתוקתקים עם השיער למעלה וכולם חווים את אותם חוויות וזה אותם צחוקים וזה אותם ישיבות. והאמת שלא חשבתי שאני אהנה ככה בצבא. אתה כאילו רגיל לחיים ביומים שאתה קם, ואתה הבוס של עצמך ואתה מחליט מה עושים היום. הייתי בטוחה שאני מאוד מאוד... יהיה לי קשה עם הצבא ואני לא... אבל להפך, אני כאילו מאוד נותנת לזה את המקום בחיים שלי. בעוד פחות משנה היא תשתחרר מצהל, אז היא מקווה לחזור אל החלומות מעבר לים, ולהגשים גם את החלום שבלב, למצוא את השקט, את הבית. אם אני לוקח אותך קדימה בתחום, במשחק, שווי כזה 5 שנים, 10 שנים קדימה. הכי קל לי להגיד לך, במילה אחת נראה לי, כולם יגידו את זה, הוליווד. גם כל הזמן אומרים לי, את לא לפה, כאילו, אנשים שרואים אותי, לא במבט ראשוני יגידו, וואו, אוקיי, פה ושם, יפה וזה. כאילו כל הזמן אומרים לי, את יופי של שם, את כאילו צריך להבין אותך פה, לא מבינים אותך פה. אני רוצה להגיע לאיזשהו מקסימום של ניסיון ותפקידים והצלחה מסוימת כאן, ובאמת להגשים כאן את כל החלומות. אני מתה להתחיל את המסע שם, זה יגיע, אני מקווה.